המשפחה הישראלית יודעת שהמדינה תעשה הכל כדי להחזיר את החייל שלה הביתה. זהו האתוס שלנו, וזוהי הערבות ההדדית שלנו שהופכת אותנו לאומה כל כך מיוחדת וחזקה ומלוכדת, וזו גם העליונות המוסרית שלנו, ולזה יש מחיר. אני מכירה את המחיר הזה, הייתי שם, אני מכירה אותו לפרטי פרטים. המחיר הקשה, אבל זה מחיר שמדינת ישראל צריכה ויכולה לעמוד בו. ראיתי אותו, אני בטוחה בזה, אני ראיתי אותו ביותי נשיאת מדינה, ופועל הייתי חושבת עליו. שמסייעים לו, והוא צריך אותנו ובעיקר אותך, אדוני ראש הממשלה. קום, תעשה מעשה. תעשה מעשה של מנהיג שלוקח החלטה אמיצה, ערכית, חשובה. תעשה מעשה של מנהיג שלוקח החלטה קשה במציאות לא פשוטה. אלה החיים שלנו כאן. וכל ראש ממשלה בישראל נדרש לא פעם ולא פעמיים לקבל החלטות קורעות לב, שמשמעותם לעתים חיים ומוות, ויש לעשות זאת מתוך עוצמה ומתוך חוזק, מתוך חברה. זו איננה חולשה. אני גאה להיות בת לעם שרואה את חייליו כחלק ממשפחתו, ואני גאה להיות חלק מעם שלו בעולם, ואתה עדיין שם. כמה חוצות וטריטרים, שאיתן
גלעד עוד חי, ואתה עדיין שם. שירים שנכתבו בתוכניות טלוויזיה.